להאיר את החשיכה הרוחנית בנגב. כשרוצים להבין מה רבי סוחא עשה, צריך לראות איך היה נראה כשהוא לא היה. לא הייתה ישיבה אחת, לא היה קהילה, לא הייתה קהילה תורנית מבוססת של בני תורה מהמרכז ועד עזה. הנגב היה מנוקב מכל מקום, וכמו שרבי סוחא היה מספר על אפונוביץ' שרוב, שהקים את פונוביץ' וחשבו אותו משיגינר, משיגינר, ככה בדיוק הסתכלו על רבי סוחא. אני זוכר שדיברתי בירושלים, שמצד ללכת לנגב, אומר לי אחד, המנק יושב בארץ הנגב, אמרתי לו, יש רבי סוחא, ואני הולך לראות על ימי. להאיר את החשיכה הרוחנית בנגב. אצל רבי סוחא לא היה מושגים של אפשר ואי אפשר. המציאות שלו הייתה כזאת שעד הרב, ככל שהדבר יותר מופקע ויותר מנוגב, זה נהפך להיות חלק מהאתגר שלו וחלק מהתפקיד שלו, להפריח, לרומם ולהצמיח מחדש. פלא, זה הפלא הפלאים. כשהגיעו, אז כולם הגיעו עם המטען שהיה להם בישיבות תיכוניות. הוא ידע איך לדבר אלינו, על ידי כך ידענו שזה השקפה אמיתית. כי הוא לא כפר על אף אחד, הוא אהב את כולם. הוא אהב מי שהם עגיל, הוא אהב מי שהם כיפה ובלי כיפה. הוא לא חשוב, יהודי, אתה יהודי, אני אוהב אותך. הגעתי בשנה השנייה של הישיבה, היינו בשיעור א', היינו 10 בחורים. בישיבה, כשהגיעו קודם, היו 17. האווירה הייתה, אי אפשר לתאר. דבר ראשון, אהבת הבחורים עם השיעור הקודם, לא היה מושג כזה, היינו מתחברים איתם ביחד, למדו איתנו ביחד. היינו יושבים בצריף, בוודאי שהוא דלף, ואתה יושב עם גשר, שהרצפה לא תתלכלך, היו איזה 7 דליים או 8 דליים כדי לאסוף את הטיפות, אבל שום בחור לא הרגיש. הרב יששכר הכניס לכולם לתוך הראש והלב, שאם אתה בתוך הלימוד, אתה לא חסר לך שום דבר. הרגשת שהוא, הלב שלו מדבר, זה לא כאילו אומרים לך איזה דרשה או משהו. עם כל הלב, אז אתה קיבלת דברים היוצאים מן הלב, מיד נכנסים ללב. הישיבה הייתה בצריף במרכז, והיינו הולכים פה לישון, והיינו הולכים, היינו אומרים, בטוח שיש אור תורה שלו, לא ת... אף פעם לא תפסנו שלא היה אור, היינו חוזרים 2, 3, 4, תמיד היה אור. ההתמדה שלו השפיעה עלינו גם כן כל הזמן. אצלו אי אפשר היה למשל לשבת ולדבר איזה מין דברי חולין או משהו, לא שייך. אתה מדבר איתו רק דברי תורה ורק מה אדם צריך לעשות, כמה הוא צריך לעמוד, כמה הוא צריך להשתדל במצוות, אז זה נכנס לך בנשמה מיד. כשהגעתי הביתה, הלכתי, נפגשתי עם חברים, שהיו חברים קודם. שמתי לב שכולם כאילו נרתעים ממני. תראה מה קרה. אמרו לי, מה זה? השתנית, אי אפשר לדבר איתך, וזה. ורק אז קלטתי שבמשך 40 יום כולה שינה אותנו לגמרי. אני ראיתי את השיחה הראשונה שהוא כתב לעצמו כאשר הוא פתח את הישיבה. והוא כותב שם במילים מרגשות מאוד, כמה אנחנו צריכים להרגיש קדושה ושמחה שאנחנו בעצם הראשונים שבאים להכניס את התורה לנגב. לבנות את הנגב עם תורה, אתם שותפים יקרים במניין התורה בנגב. זה היה בפרשת קדושים. אני מגיע ביום שישי, האולם מלא וגדוש, לומדים כאילו אין שבת, בריתך דאורייתא עד שבת. ראיתי שנכנסים ללימוד חזק. חברים שהלכו לישון ב2, ב3, לתפילה כולם היו, אין אחד שלא היה בתפילה. אחרי הצהריים היו חוזרים על השיעור מילה מילה, הם היו בבינו קצוריס ונסיבס, היו לומדים מילה והיו הולכים לשאול על כל קוצה של יהוד. השקיעו בלימוד ורשמו איזה משהו שאי אפשר לתאר. כשהישיבה קמה והיה, ראו שיש פה בני תורה, אנשים מושכלים שאפשר להתחבר איתם,
אז היישוב התחיל לגדול. ונוצר קשר בינה לבין התושבים, כך שההתפתחות הייתה כולה סביב הישיבה. זה לא רק שהקימו פה ישיבה שזה, שזה נתן רוחניות ואור תורה. המקום מבחינה כלכלית התחיל להתפתח, באו אנשים פה לגור. הראשי היה אומר שיחה ביום שלישי, היה אומר שיחה בליל שבת ומוצאי שבת. לשיחה בליל שבת ומוצאי שבת היו הרבה מבני העיירה, היו באים לשיחה. והרב היה מדבר דברים גם שנוגעים ללב שלהם. הדמות שלו הייתה כזה, היה עובר בשכונה, היה עובר עם כולם. שלום הרב, היינו, הוא חיבק את כולם, אני זוכר כמה היה מלטף אותנו, כמה היה. אתה יודע, כל הזמן על השם, זה, אל תדאגו, יהיה בסדר, תלמדו, תעשו. הרבי סחר היה דמות מיוחדת בנתיבות. הוא היה דמות של כל בן אדם, כל מי שהיה לו איזה צרה, היה בא אליו. כל מי שהייתה לו איזה בעיה, היה פונה אליו. כל העיר התהפכה, הרבה יהודים יקרים שנדבקו לרבי סחר, אז שלחו את הבנות, את הרוחי, את הבנים לישיבות. רבי סחר פתח כאן תלמודי תורה, דת של הצהריים, והיו מלמדים תורה, והיה קשר בין הבחורים שלמדו, בחורים מהעיירה, לישיבה. אז הוא מיד התחיל להקים את החינוך הצבאי של המאיר. זה לא היה דבר פשוט, זה היה קצת, כמעט בסכנת הפשוט. היהודי היה יהודי שמסוס נפש. והרב יששכר דאג לנו כמו שהוא דאג לבחורים של הישיבה. הוא דאג למשפחות, דאג להביא לנו בגדים בחגים, דאג להביא לנו אוכל. הרבי סחר היה דואג להכל. היינו עושים שמחת תורה בישיבה, היינו רק גומרים להתפלל, והיינו מתפזרים לכל בתי הכנסת. כולם היינו שמחים והיינו מחכים לנו. עם דגנים ועם נרות. אחרי שהיינו בישיבה, כל השמחה הזה, היינו מבית לב. וכך אנחנו קנינו אהבת תורה. ואהבה גדולה לעם ישראל. הרגשנו שאנחנו כאן מחזיקים את היישוב. אני הגעתי לחודש אלול, ובחודש סיוון פרצה מלחמת ששת הימים. כולנו יודעים שהמצב בארץ ישראל היום מאוד מאוד קשה, ורק דבר אחד נציל אותנו, זה זכות התורה. אני זוכר שרבי סחר אמר לנו שהמפקדים באים ואומרים שהתותחים מכוונים לנתיבות, לשדרות ואופקים. רבי סחר אמר למפקדים, אנחנו לא זזים פה. הלימוד שלנו יביא את הניצחון. היה מקלט אחד בכל העירה, והרשימה אמר, אם יכולים רגע עלינו, נחנק שם. כל העירה תיכנס למקלט אחד. ובסחר שלח את כולם לחפור תעלות ליד כל דירה ודירה. הנשים פחדו, הבעלים שלהם התגייסו, והבחורים בישיבה עושים תעלות עמוקות ומרגיעים את התושבים ומבטיחים להם שלא יהיה שום דבר. ופתאום טסו מטוסים ביום שישי והיה בום על קולי. כל הבחורים נשכבו מתחת לסטנדרים. מסוך הוא נכנס ותפס את הבחורים ואמר שיחה. תדעו לכם, אני מבטיח לכם, אני צעיר, אבל אני מבטיח לכם, אתם מונחים בלימוד, לא יהיה כאן שום דבר. המלחמה לא תיקח יותר משבוע. רבי סחר הבטיח שלא יהיה פה שום כדור. אף אחד, רק תהיו בלימוד. התורה תגן עלינו. בשעה אחד, הרבי סחר מאיר אותי ואת כל אלו שהלכו לישון. נכנסו מחבלים למלון בתל אביב, נקרא מלון סבוי. אי אפשר כך. כולנו הבנו את הרמז. באנו לישיבה. ולמד. עד מתי? עד שקיבלו הודעה שהמחבלים נתפסו. המציאות הייתה שהיה
אדם גדול בנגב שהיה מבעל היחיד. רב סוחר, השבת הייתה חשובה לו. היה מחלל שבת אחד שהפריע לו, והיה נוסע ליד ישיבת הנגב, על יד הצריף, בשבת הלוך וחזור. וזה הפריע גם לתושבים. אז זהו. רבי סוחר החליט שהוא עצר אותו. רץ בכל הכוח, לא ידענו שהוא ידע לרוץ רבי סוחר. משתתח על הכביש, ואני ידעתי, גמרנו, אין רבי סוחר. כולם סגרו את העיניים. והאוטו הזה עצר בעשירית השנייה. אז זה עשה רושם וקידוש השם. אותו מחלל שבת נעלם וברח בעבר. כל מה שאתה רואה בנגב זה בעצם פירות ופירי פירות של זה שרבי סוחר הגיע לנגב. הוא זכה. כולנו ילדים של רבי סוחר. הבבא סאלי אמר לו רבי, כולנו ילדים שלך, כל נתיבות זה ילדים שלך. זה היה כמו בנים, כפשוטו. כפשוטו, היינו הבנים של הראש הישיבה. תראה, אני למשל, כשהגעתי דוגמה לשידוכים, הוא היה מחפש לי את השידוך. הוא היה הולך איתי להורים של המשודכת. לערד הוא נסע איתי, לאן הוא לא נסע? איתי אישית, כאילו, בתור אבא שלי, מה? ולא הרגשתי אותו כאבא, אלא הרגשתי אותו פי אלף מאבא. רבי סוחר חלה, והוא כתב צוואה, שהוא מבקש בקשה מיוחדת מאוד, שכל התלמידים שלו, כל מי שרואה את עצמו כתלמיד, ימשיכו את ההשפעה שהייתה לו, התחזקו בתורה, ביראת שמיים, באהבת הבריות. בזה, אמר רבי סוחר, בזה מתקיים מצוות פריה ורבייה באופן נר רק להתברך ואור לנתיבתי חשים אנו כבניך לנצח אהבתי כל פיסה כל רגל ספוגים ביזע ובדם כל החיים כאן בנגב בזכות רבינו לא נדם רבינו אבינו חשנו ואף חווינו אהבתך לכל אחד רבינו יחיד ומיוחד רבינו אבינו לחזות פניך כיווינו החיוך מפניך מעולם לא שר בלימוד בצע ובמוסר רבינו היה ממש כמפקד הבחורים החיילים בתורה יגע והתמקד אך גם עזרה לאומללים דאג לאוכל לפרנסה אף סמיכות וקריות נפשו למען כל יהודי מסר מיד ללא שהיות רבינו אבינו חשנו ואף חווינו אהבתך לכל אחד רבינו יחיד ומיוחד רבינו אבינו לחזור בניך כיווינו החיוך מפניך מעולם לא שר בלימוד בעצה ששת הימים בפתח המפקדים מזהירים לפנות את הישיבה כל השטח
אך רבינו מזמין הבחורים. תאו לכם, אני מבטיח, אם במזמרש תלמדו קבוע, זכות התורה, אמא נצליח, זו תהיה מלחמה בת שבוע. אמצע הלילה רבינו מאיר את כל בחורי הישיבה, מחבלים בתל אביב מסכנים את כל העיר, חייבים ללמוד תורה לנו ציבה. בחורי הישיבה חפרו תעלות בין סדרי הלימוד, דאגו למשפחות מבועלות לאוכל ומילים לעידוד. רבינו, אבינו, חשנו ואף חווינו אהבתך לכל אחד ואחד, רבינו יחיד ומיוחד. רבינו, אבינו, לחזור פניך קיווינו, החיוך מפניך מעולם לא שר, בלימוד בעצה ובמוסר. אור התורה של הראש ישיבה הקרין על כל הדרום, כל יהודי שגר בסביבה ינק מהקדושה והחום, כאב את כאבה של כל האומה, כל צרה קרה את ליבו, למרות מחלתו הכאובה כולנו היינו בקרבו. רבינו הצנוע והענב, לא צריך כלום לעצמו, רק לאהוב אותנו כבניו ואת כל עמו. רבינו יגבר להביא לדרום מאורה, הלכנו אחריו בנגב המדבר בארץ לא זרועה. נכתבה הצוואה, רבינו כותב, אתכם כה אוהב, לא נתן לי כלי, ילדים משלי, אבל אתכם בעיניי אוהבכם עד בלי די, התחזקו נא בכפליים בעירת שמיים, בשנה הראשונה זאת תהיה לי מתנה, אך נמשיך אנו בזאת כי רבינו ברבבות, לנצח נזכור רצונו הטהור. איי איי איי, לך לך לבחתך אחריך במדבר, אנו מבטיחים וממשיכים תורך התקווה. לבחתך, לבחתך אחריך במדבר, מורשתך שמורה בנפשנו קשורה בליבנו מרחב.
לך רובובה. איי, איי, לך, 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 אחריך במדבר. ביירץ, ביירץ.